Your canal was divided into smaller sectors, so I mentioned the story of a family camp. There was a family camp for Sinti and Roma people here. Again, the Germans didn't want to separate them because they thought it would be easier to control them. The Roma people live a very communal way of life. They don't mix. El male rachamim shochen bamerumim hametze menucha nechona al kanfei hashchina במעלות קדושים וטהורים כזוהר הכי המאירים ומזהירים לנשמות שישה מיליוני אחינו בני ישראל אנשים, נשים, ילדים וילדות שנהרגו שנשחטו, שנשרפו, שנחנקו, שנטבעו ושנקברו חיים בידי הנאצים ועוזריהם יימח שמם באושוויץ, מיידנק, טרבלינקה, מאוטהאוזן ובשאר מחנות ההשמדה ומסרו את נפשם על קדושת השם בעבור שאנו מתפללים לעילוי נשמותיהם לכן בעל הרחמים יזכירם בסתר כנפיו לעולמים ויצרור ביצרור החיים את נשמותיהם בגן עדן תהא מנוחתם אדוני הוא נחלתם וינוחו בשלום על משכבם, ונאמר אמן. Silent in loving memory of the